זהבי אל בדש, אבל כל כך חופשי, עכשיו זהבי שוב כל כך חופשי, וזהבי כל כך בועט, ושאר! ערן זהבי! האיש הזה, עם השען השישי שלו העונה, עם צמד פורה, ובעיקר, השחקן הזה פשוט לא מפסיק. איזו דרמה עם נתניה! יכולה לעשות עם זה משהו, שריקי, כובש! עידן שריקי, שלא קיבל את הדקות שלו במשחקים האחרונים, מוכיח ליוסי מזרחי למה כדאי לו לתת לו לשחק, איזה ווינר! ויובל אבידור שולח, אולי בכל זאת צליחי, צליחי בואי! ובמשחק הזה אלבני בכל זאת יוצא עם שער, היו לו כל כך הרבה מצבים במחצית השנייה והוא יוצא עם אחד מהם ברשת במצב הפחות טוב שלו. הראל זכנו, איזה כדור, איזה כדור נהדר, איזה כדור נהדר, ארביטר מחכה, זה הולך אחורני, זה 2-0 לזכותה של הפועל באר שבע, רועי גורדנה. יש פה יופי של הכנסת כדור גדול של בוזגלו, עוד יותר טוב של בן ביטון, הצטרפות מצוינת של גורדנה, התקפה מושלמת. שבן חיים וזהבי, הנה הכדור! איזה גול! עומרי בן ארוש! שער ענק, כנראה שהוא מרגיש טוב בנתניה, והשער הזה הוא ביתת תותח של האיש הזה, המגן השמאלי.